מתקדמים בכללים של התנאים לאיסור המלאכה בשבת. חכמים דרשו מהפסוקים שדווקא אם אדם עושה מלאכה בדרך עשייה בשבת הוא חייב, אבל אם הוא עושה את זה בצורה של גרמה, פטור אבל אסור. למה? התורה אמרה לנו לא תעשה כל מלאכה. מכאן דורשת הגמרא בשבת ק"ח, עשייה הוא דאסור, הגרמה שווה. אם אתה לא עושה את זה בדרך של עשייה ישירה, אלא בדרך של גרמה, ואחר כך הפעולה של המעשה, של המלאכה, נעשית, זה נקרא גרמה, מהתורה זה מותר, אבל בכל זאת חכמים אסרו גם את העשייה בדרך של גרמה. לכן, חכמים אסרו לפרוס מצודה של בעלי חיים בשבת, אף על פי שהבעל חיים ילקד בתוך המצודה הזאת רק לאחר זמן, ואתה כבר לא שותף לעשייה. אתה שמת את המלכודת, אחר כך בא הבעל חיים הזה וניצוד בתוך המלכודת הזאת. זה נקרא פעולה של גרמה, חכמים אסרו לעשות את זה מדרבנן. יש מקרים חריגים שיהיה מותר לעשות פעולה של גרמה, כגון במקרה שהגרמה הזה הוא במקום הפסד מרובה, חכמים מתירו. כיצד? מרן כותב בסימן שין למדלת, שאם חלילה וחס פרצה דלקה ביום שבת, לא מדובר במקום שיש פיקוח נפש, מקום שיש חשש סכנת נפשות, שמה תוכל לעשות הכל כדי לכבות את הדלקה. אבל אם לא מדובר בפיקוח נפש, רק אם אתה לא תטפל בדלקה, זה יגיע למצב של הפסד מרובה, חכמים מתירו לעשות גרמה בכיבוי של הדלקה. כגון, פרצה דלקה במקום מסוים, האדם הזה יש לו חביות של חרס, חביות של חרס שהן חדשות, ממלא אותן במים, שם אותן מסביב למדורה. כיוון שהכלי חרס האלה הם חדשים, הם לא מסוגלים לעמוד בחום של האש, מתבקעים, מתפוצצים, ואז כל המים שנמצאים בתוכם נשפכים על האש ומכבים אותם. מותר. יכול למלא חביות של חרס, לשים אותם מסביב לאש, ואחר כך האש תגיע לשם, תבקע אותה, והמים ישפכו ויחבו. בא אחד אומר, תגיד, מה, אתה עושה צחוק? מה זה הדבר הזה? תיקח את המים, תשפוך בידם על האש, וגמרנו. אתה בסך הכל שפכת את המים על האש. זה לא נכון. אם אתה לוקח את המים עם החביות ושופך אותם במו ידיך על האש, זה נקרא מחבה בידיים. זה אסור. אבל אם אתה שם את החביות של החרס, ואחר כך לאט לאט האש מתקרבת אליהם, בוקעת אותם, ואז המים נשפכים. זה דוגמה של גרמה, ודבר כזה, במקרה של הפסד מרובה כזה, אז יהיה הדבר מותר, ובזה חכמים לא אסרו גרמה במקום הפסד מרובה. כמובן, רבותיי, שלא כל אחד יכול לקבוע לעצמו מה זה גרמה ומה זה מעשה בידיים. צריך לדבר הזה הבחנה של תלמידי חכמים שבקיאים בהלכה, והם מגדירים מה נקרא מעשה בידיים, מה נקרא גרמה, מתי יתירו גרמה, מתי לא יתירו גרמה, אבל באופן עקרוני צריך לדעת שגרמה זה יורד מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן, ויש אופנים מסוימים שלא גזרו על פעולה כזאת שלא נעשית באופן ישיר, אלא בדרך גרמה, ובמקרים חריגים התירו את הדברים שנעשו בדרך של גרמה. דבר נוסף, צריך שיעשה את המלאכה בשלמות כדי שיהיה חייב, אבל לא מקצתה. כולה ולא מקצתה. אז הוא חייב. אבל אם עשה מקצת מלאכה, אינו חייב. לכן, מלאכה שמורכבת מכמה חלקים בעשייה שלה, אם הוא עשה את כל החלקים, הוא חייב. אם הוא עשה רק חלק ממנה, הוא לא חייב. ממילא, מלאכת ההוצאה מרשות לרשות.
אדם שמוציא מרשות היחיד לרשות הרבים, או מכניס מרשות הרבים לרשות היחיד, מתי הוא חייב? דווקא אם הוא עשה עקירה ברשות אחת, הוצאה והנחה ברשות השנייה. אז הוא חייב. אבל אם הוא עשה רק הוצאה ולא עשה הנחה, או שהוא לקח מרשות הרבים, הכניס לרשות היחיד אבל לא הניח, כיוון שהוא עשה רק חצי מלאכה, בקרי גבנה, הדבר הזה אסור מדי רבנן, פטור אבל אסור, אבל הוא לא חייב מהתורה. מאיפה למדנו את זה? כתוב בפסוק, ואם נפש אחת תחטא בשגגה מהארץ, בעשותה אחת ממצוות השם אשר לא תעשנה באשר, והביא את קורבנו להשם, דרשו חכמים, בעשותה, עד שיעשה את כל המלאכה. אבל אם עשה מקצת המלאכה בלבד, אינו חייב מהתורה, אלא יש בזה איסור מדי רבנן. לכן, אדם שעושה עקירה מרשות אחת, והוא לא עשה את ההנחה, אלא בא שני ועשה את ההנחה, נקרא שכל אחד עשה חצי מלאכה, שניהם פטורים. זה לא מותר, זה פטור אבל אסור, אבל בכל אופן, אין בזה חיוב מהתורה. בנוסף לזה, חכמים דרשו מהפסוק הקודם שהבאנו, בעשותה אחת מכל מוסד השם אשר לא תעשנה, חכמים דרשו מזה שאין העושה מלאכה בשבת חייב, אלא אם כן עשה את המלאכה בעצמו לבדו. אבל אם שניים עשו את המלאכה בשותפות, על זה אמרו חכמים, שניים שעשאוה פטורים. שניים שעשאוה פטורים, ולכן אם שני בני אדם הרימו כיכר של לחם והוציאו אותו מרשות היחיד לרשות הרבים. אפילו הם עשו גם עקירה וגם הנחה, אבל כמה שזה שני בני אדם עשו את זה, זה פטורים. פטור אבל אסור דרבנן. אין בזה חיוב דאורייתא, זה יורד מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן. בדרך כלל לנו אין הרבה נפקא מינה מזה. מה נפקא מינה? איסור דאורייתא, איסור דרבנן, גם זה אסור, גם זה אסור. מה, מותר לעשות איסורי דרבנן? אבל לפעמים יש חיילים שנמצאים בכל מיני מצבים. אם זה מצבים של פיקוח נפש, מה השאלה? הם עושים מצווה. אין בעיה, הם יכולים לחלל שבת, לעשות מלאכות דאורייתא, ותבוא עליהם ברכה. הם מקיימים מצווה. אבל לפעמים המצב לא ברור. ההגדרה של המצב לא ברורה. זה אפילו אי אפשר להגיד שזה ספק פיקוח נפש. לא ברור בדיוק מה המצב שהם צריכים בו, אבל הם צריכים לעשות את הפעולות האלה. שם יש נפקא מינה. אם חייל אחד יעשה את זה לבדו, הוא נכנס לספק דאורייתא, זה ספק סקילה. שמשמור, זה חמור מאוד. אבל אם שניים שעשאוה, זה יורד מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן, הרבה יותר קל. אפשר יותר להקל לעשות את זה, למרות שההגדרה לא ברורה במצבים מסוימים שהם נמצאים בהם, להגיד, כן, זה פיקוח נפש, זה מותר. אבל לכל הפחות לא נכנסו לספק הדאורייתא, זה יורד מספק הדאורייתא לספק הדרבנן. כל זה, שכל אחד לבדו יכול היה לעשות את המלאכה, והם עשו אותה בשותפות, שניים ביחד. אבל אם היה איזו קורה גדולה אחת, בן אדם אחד לא יכול להרים את זה. חייבים שני בני אדם להרים את זה. אז בא אחד אומר לחברות, תעשה טובה. אני מרים את זה מהצד הזה, אתה תרים את זה מהצד השני, נוציא את זה ביחד. אומר לו, מה זה? זה חייב, אסור לעשות מלאכה. הוא אומר, לך תלמד הלכות. בעשותה, אחת לא שואל תעשה לה. רק אם עשה לבד, שניים שעשאוה פטורים. זה לא נקרא שניים שעשאוה. זה כל אחד חייב. למה? מי יכול להוציא קורה כזאת לבדו? לא שייך. אז כיוון שכאן חייבים את השותפות של שניהם ביחד, זה לא נכנס לגדר של שניים שעשאוה, ולכן בקהל גבנה שניהם יהיו חייבים. הם חייבים. אם זה דבר של פיקוח נפש ויותר חילול שבת בשביל זה, אין שאלה. שניהם לא רק שיהיו חייבים, שניהם עשו מצווה. הצילו את הנפש. אבל אם עשו את זה סתם, לא לצורך מצווה, רק הוא אומר, לא, זה לא היה איסור דאורייתא, זה היה רק איסור דרבנן, שניים שעשאוה. זה לא נקרא שניים שעשאוה, במקרה שצריכים את שניהם כדי לעשות את המלאכה, זה לא נקרא בגדר שניים שעשאוה. חוץ מכל מה שאמרנו, צריך שיעשה את המלאכה כשיעור שנאמר באותה המלאכה, ואז הוא יהיה חייב. ברוב המצוות של התורה,
בין מצוות עשה, בין מצוות שלא תעשה, נקבעו שיעורים מסוימים לקיום המצווה, או במקרה שחס שלום עובר, לעבור על העבירה. השיעורים האלה, הגמרא אומרת, שיעורים חציתין ומחיצין, הלכה למשה מסיני. זה גמרא בסוכה דף ה עמוד ב' ובעוד מקומות. הגמרא חוזרת לזה כמה פעמים, גם במסכת עירובין, הרבה מקומות הגמרא אומרת. שיעורים חציתין ומחיצין, הלכה למשה מסיני. שיעורים זה השיעור הזה של המצוות. לכן, מה שאנחנו יודעים, למשל בליל פסח, אדם צריך לאכול כזית מצה. מי אמר? אולי יוכל חתיכת קטנה מצה גם יצא ידי חובה? מה התורה אמרה? בערב תאכלו מצות, אכלתי מצות. מי אמר כמה? בא אחד אומר, לא, גם אם תאכל כזית לא מספיק. עד שתאכל מצה שלמה. מי אמר לך? מה, אתה קובע שיעורים לעצמך? כל השיעורים האלה זה הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני קובעת שהאכילה של מצווה אין בפחות מכזית. אותו דבר הפוך, אדם אכל נבלה, אכל דבר של איסור, כמה יאכל ויהיה חייב? כזית. יש דברים שהם רביעית, יש דברים שהשיעורים שלהם שונים. כל דבר לפי השיעור. מה שקיבלנו, הלכה למשה מסיני. שיעורים, הלכה למשה מסיני. לכן, אותה מלאכה עצמה, יש לפעמים שיעורים שונים זה מזה, וזה יכול להשתנות בהתאם לחומר שבו נעשה את המלאכה, או במטרה שלשמה המלאכה נעשית. למשל, ניקח דוגמה של דבר שתלוי בחומר שעשית בו את המלאכה. אם אדם עבר על מלאכת טוחן, לקח דבר, גוש, וטחן אותו דק דק. טעם אותו להיות דק דק. זה יכול להשתנות. המלאכה יכולה להשתנות. קודם כל יש לנו כלל. אין טוחן אלא בגידולי קרקע. דווקא הדבר שהוא גידולי קרקע שייך בו טוחן. אז לכן, אם הוא לקח דבר שהוא צומח מן האדמה וטחן אותו, רק אם הוא טחן כגרוגרת, אז הוא יהיה חייב. זה נקרא שהוא עשה את המלאכה כשיעור. אבל אם הוא טחן מתכת, אומר הרמב״ם, השף לשון של מתכת, לקח שופים ושייף את הלשון של מתכת, הפך אותו לנסורת דקה את הלשון של המתכת, זה חייב. כמה יהיה חייב? כלשהו. זה התכלית של המלאכה שונה. אז אם זה חומר שהוא גידולי קרקע מאחר, זה כגוגרת. אם זה מתכת, זה בכלשהו. ואם זה בכלל לא גידולי קרקע, אין טוחן אלא בגידולי קרקע. אם זה לא גידולי קרקע, לא חייב בכלל. לקח ביצה, טחן אותה דק דק דק. לקח בשר, דק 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 טחן. זה לא גידולי קרקע. דבר שהוא לא גידולי קרקע, אין בו בכלל חיוב של המלאכה. זאת אומרת, המלאכה ושיעור המלאכה יכולים להשתנות בהתאם לחומר שעליו אנחנו מדברים, וכן, כמו שאמרנו, זה יכול להיות גם כן תלוי במטרה שלשמה המלאכה נעשית. ולכן כתוב, התולש עשבים למאכל אדם, שיעורו כגרוגרת. למאכל בהמה, שיעורו כמלוא פי גדי. אם הוא תלש אותם להסקה, אז במקרה כזה, השיעור שלהם כדי לבשל שליש מביצת תרנגולת. זה משתנה. הדברים יכולים להשתנות. כל השיעורים האלה הם הלכה למשה מסיני. מה הדין אם אדם עשה חצי שיעור במלאכות שבת? האם אנחנו אומרים שהוא חייב, או חצי שיעור במלאכות שבת פתור אבל אסור? יש בזה מחלוקת עצומה, גם בראשונים וגם באחרונים. מה מבוססת המחלוקת? יש לנו גמרא במסכת יומא דף עין ג', שם הגמרא דנה לגבי יום הכיפורים. אדם שאוכל ביום הכיפורים ככותבת הגסה חייב כרית. שתה משקין כמלוא לוגמיו, חייב כרית. מה הדין אם אדם אכל חצי שיעור? שתה חצי שיעור. לא שתה כמלוא לוגמיו, רוב רביעית. שתה בסך הכל 20 גרם. זה מה שהוא שתה. הוא אכל, זה חתיכה קטנה של דבר מאכל. לא אכל הרבה, אכל סוכריה, אחר. זהו. לא אכל יותר מזה. מה הדין? חצי שיעור. אסור מהתורה, או פטור אבל אסור. מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן.
ריש לקיש אומר, חצי שיעור, פטור אבל אסור. רק אם הוא אוכל שיעור או שותה שיעור, חייב כרגע, לא, פטור אבל אסור. רבי יוחנן אומר, לא. אם הוא אכל שיעור או שתה שיעור, חייב כרת, יש לו עונש. אם אכל חצי שיעור או שתה חצי שיעור, איסור תורה הוא עבר, אבל אין עליו חיוב כרת. אותו דבר, כל מדידה אכילה. אדם אכל נבלה, אכל חזיר, מתי הוא חייב מלכות? הוא עבר בלאו. התורה אמרה, לא תאכלו, לא תאכלו כל נבלה. הוא עבר באכל. מתי הוא חייב? רק אם הוא אכל כזית. אכל כזית נבלה, מביאים אותו לבית דין, מטרים בו, מלכים אותו. מלכות 40. עבר בלאו מהתורה, לאו, עם מעשה. הוא חייב מלכות. זה אם הוא אכל כזית. אבל אם האיש הזה אומר, תשמע, אני לא יכול. כל כך הרבה מדברים על החזיר. מה זה החזיר הזה? מה? כל כך הרבה אנשים משתגעים על החזיר, בשר לבן, בשר... מה זה הדבר הזה? זה לא מה זה, מה אכפת לך מה זה? השתגעת? איזה שטות נכנס לך בראש לדעת מה זה? התורה אמרה, אסור, אסור. חייב איתו, חייב איתו. מה? טיפש כזה, מה עשה? הלך לקחת אחד בשר, אמר לרב, תגיד, הרב זה כזאי? אמר לו, זה בדיוק כזאי. מה שהבאת? גודל קופסת גפורים, זה בדיוק כזאי. תודה רבה, כבוד הרב. הלך הביתה, חצה את זה לשתיים. אומר לאשתו, חצי בשבילך, חצי בשבילי. השתגעת? אתה אוכל חזיר? מה נהיה לך? השתגעת או מה? אומר, בואי פעם אחת נטעם, נראה מה זה, זה חצי שיעור, חצי נגיד, חצי שיעור, חצי שיעור. שהכל נהיה בדבר, חמור, גם ברך על זה, באכל, אכל חצי שיעור. מה הדין? זה אסור, אמר איסור מהתורה. אמר איסור מהתורה. אבל למה? אמרת לי כזית, עכשיו אתה חוזר בך? מה כזית? אם היית אומר כזית, היית מקבל מלכות 40, היית רואה מה זה, היית נהיה כחול מהמכות שהיית מקבל. עכשיו שאכלת חצי שיעור, עבר איסור תורה, אבל לא חייב מלכות. את העונש שהוא לא מקבל. מה זה עונש? עונש בעולם הזה. בעולם הבא, יש שם לא חסר תנורים, רבותיי. תנור 7 ו-8 כבר מלאים. עכשיו יש 9, 10, מה זה בתנורים? יכניסו אותו לתנורים. אבל הוא עבר איסור תורה. הוא עבר איסור תורה. חצי שיעור אסור מהתורה. במידי דאכילה אין מחלוקת. בדברים של אכילה אין מחלוקת. גם לגבי יום הכיפורים, גם לגבי איסורים. כל איסור שהוא אכל, הוא גם חצי שיעור אסור מן התורה. דרך אגב, מה זה חצי שיעור אסור מן התורה? יש אנשים חושבים, אם אתה אומר שהשיעור זה כזית, חצי שיעור זה חצי כזית. זה לא נכון. זה לא משנה, ברגע שאתה לא אוכל שיעור שלם, זה לא משנה. אם תאכל 50% מהשיעור, זה חצי שיעור. תאכל 10% מהשיעור, זה חצי שיעור. תאכל 90% מהשיעור, זה חצי שיעור. עד שלא אכלת שיעור שלם, זה נקרא חצי שיעור. לכן גם לגבי יום הכיפורים, כשמדובר בחולה שיש בו סכנה, אבל לא בהול, החולה שלו לא בהול. הרופא אומר, הוא לא אוהב לאכול מהר מהר מהר. הוא אוכל גם לאט לאט, מספיק. ישתה לאט לאט גם טוב, אבל לא יכול לצום 24 שעות. זה פיקוח נפש בשבילו, הוא חולה שיש בו סכנה. מה אנחנו אומרים לו? כיוון שהחולה לא בהול, תאכל פחות פחות מקשור. תעשה הפסקות בין אכילה לאכילה, 9 דקות, 10 דקות תחכה, תאכל עוד עתיכה, תאכל עוד עתיכה. בא אחד אומר, הרב, זה קשה לי לחכות כל פעם 10 דקות ולאכול חתיכות כאלה שאתה נותן. אני אוכל חתיכות יותר קטנות, מחכה דקה, אוכל עוד פעם חתיכה קטנה, עוד מחכה דקה, עוד פעם אחרת. מה? הצטרפו לך אכילות, מה אתה עושה? הוא אומר, לא, לא אוכלתי חצי שיעור, אני אוכל פחות מחצי שיעור. כל פעם אני אוכל רבע שיעור, לא חצי שיעור. ואל תכביד עליי, אני לא יכול לחכות כל כך הרבה זמן. מה זה, אתה ממציא תורה חדשה של אבא שלך? מה זה הדבר הזה? מה פתאום? חצי שיעור זה לא דווקא חצי. בין אם זה 10%, בין אם זה 90%, זה חצי שיעור. והכללים, לפי הכללים, זה חצי שיעור. יפה. עכשיו, זה במידי דאכילה, אין מחלוקת. כל דבר של אכילה, חצי שיעור אסור מן התורה. מה הדין אם זה לגבי מלאכות שבת? אדם עשה מלאכת שבת ששיעורה כגרוגרת, אבל עשה חצי שיעור. זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן? מחלוקת עצומה בפוסקים. גם בראשונים, גם באחרונים. הראשונים, בשבת דף עין דלת. הגמרא שם מביאה ברייתא לגבי בורר. הברייתא הזאת קשה מאוד. הרישא שלה סותרת את הסיפא. ככה זה, תוספתא, כתוב שם. הבורר אוכל מפסולת, פסולת מאוכל, אפילו בידו חייב, ולא יברור.
ואם בירר, חייב חתן. הרי שכתוב דבר שמותר, הספר כתוב דבר שאסור. הגמרא אומרת, לא מבין, הרי שסותר את הספר, מה הולך פה? איך מסבירים את זה? אז הגמרא מנסה להעמיד אוקימתות, אוקימתות, להסביר את הברייתא. באמצע הברייתא אומרת, כן, אתה יודע מה? אולי הרי שמדברת על חצי שיעור, והספר מדברת על שיעור שלם. שואלת הגמרא, מה? וכי מותר לאפות חצי שיעור? וכי מותר לבשל חצי שיעור? אז מה אתה אומר לי? שאם הוא ברר חצי שיעור, זה מותר? אם עשה שיעור שלם הוא חייב? וכי מותר לאפות חצי שיעור? מותר לבשל חצי שיעור? מה זה שאתה מעמיד חצי שיעור ביתר, ובאיסור אתה מעמיד שיעור שלם? אומר רש"י, וכי מותר לאפות חצי שיעור, וכי מותר לבשל חצי שיעור? מי אמר שלא? כדי אמרינן במסכת יומא דף עין ג' שהאוכל חצי שיעור חייב, כמו רבי יוחנן. זה איסור דאורייתא. אז איך אתה רוצה להעמיד פה שזה מותר? מה רואים? שרש"י הבין שמה שאמרנו בגמרא ביומא עין ג' שחצי שיעור אסור מן התורה, זה לא רק לגבי האכילה, גם לגבי מלאכות שבת. זה הפירוש הקושייה של הגמרא. וכי מותר לאפות חצי שיעור, מותר לבשל חצי שיעור? זה הפירוש של הגמרא. שגם זה איסור דאורייתא. אמנם אין על זה סקילה, אבל סוף סוף זה איסור תורה. כמו שאמר רבי יוחנן לגבי מדידה אכילה. אז רואים שרש"י סובר שחצי שיעור במלאכות שבת זה איסור תורה. אותו דבר כותב שם גם המאירי. ויש עוד ראשונים שכותבים שם בשבת עין ד' שחצי שיעור אסור מן התורה. אבל הרמב״ם לא משמע ממנו כך. הרמב״ם מי שזכה ללמוד קצת רמב״ם, בתוך הרמב״ם, יד החזקה, רואה שהרמב״ם לא רק עמוד תווך בפסיקת ההלכה, הספר של הרמב״ם מאוד מסודר, מאוד מאוד מסודר. הוא מקדים לך הקדמות, הוא נותן לך כללים, ואחר כך הוא נכנס להלכה וכותב את החידושים ההלכתיים אחד אחרי השני. ככה כשאדם קורא את הרמב״ם, יש לו רצף של הבנה של הדברים. לא, אדם קורא, סעיף מפה, סעיף מפה, סעיף מפה, סעיף משם, יוצא מבולבל. אחר כך צריך לעשות לעצמו סדר. אצל הרמב״ם לא ככה. הרמב״ם מתחיל כל דבר מהשורש, מהיסודות, נותן לך את הכללים, ואחר כך עובר להלכות. ואם זה נכון בכל הרמב״ם, כל שכן וכל שכן בהלכות שבת. הרמב״ם מקדים לפני ההלכות של השבת, את כל הכללים שעכשיו אנחנו דיברנו עליהם, הרמב״ם מקדים אותם לפני שהוא מתחיל את ההלכות, נותן לך כללים, ואחר כך אומר, תדע לך, לפי הכללים האלה, עכשיו אני אגיד לך את ההלכות. ואז הוא מתחיל לכתוב את הלכות שבת. עכשיו, בכללים הרמב״ם אומר, תדע לך, כדי שאדם יהיה חייב על מלאכה, צריך שיעשה אותה בשבת, צריך שיעשה אותה בשלמות, צריך שיעשה אותה בעצמו. צריך שיהיה לגופה, לא צריכה לגופה. נכנס, זה כל ההגדרות, כל הכללים, שיעשה שיעור של המלאכה, את הכל הוא מסביר. הוא אומר, תדע לך, כלל ברזל. כשאני כותב לך בתוך הפסקים עכשיו שאני אביא חייב, כל מקום שאני כותב חייב, פירושו של דבר, אם היו עדים והתראה, חייב סקילה, אם עשה את זה בלי עדים והתראה, במזיד, זה חייב כרת. אם אני אומר לך פטור, הכוונה פטור מהתורה, אבל אסור מדרבנן. זה מקראה, שתבין, אני מדבר איתך, נדבר באותה שפה, שלא תתבלבל. זה הכללי. ככה כותב הרמב״ם, בפרק א' בהלכות שבת. אחר כך הרמב״ם מתחיל להסביר. בתוך הדברים, הוא אומר, אם עשה את המלאכה, כל מלאכה ומלאכה, בשיעור השלם שלה, חייב. אם עשה חצי שיעור, פטור, אבל אסור. ככה אומר הרמב״ם. אם עשה חצי שיעור, פטור. ככה. מדייק מזה החברות יאיר. מה כתוב פה ברמב״ם? שאם אדם עשה חצי שיעור, מה הדין? פטור. פטור, מה זה פטור? פטור, אבל אסור. זה הכוונה. רואים שהרמב״ם סובר שהחצי שיעור במלאכות שבת, פטור. ככה יוצא מדברי הרמב״ם. יש אחרונים שאומרים זה לא ראייה מהרמב״ם. במקרה הזה, הפטור זה לא הכוונה פטור אבל אסור מדרבנן, זה פטור מהתורה, פטור מקורבן, פטור
מסקילה, אבל אסור, אסור, הכוונה אסור מהתורה. זה כל כך דחוק להגיד דבר כזה ברמב"ם. זה דחוק מאוד להגיד דבר כזה. בכל אופן, הפשט של הרמב"ם, שהכוונה פטור, פטור אבל אסור מדרבנן, פטור מהתורה, אבל אסור מדרבנן. ככה הבינו הרבה אחרונים בדעת הרמב"ם. יוצא לנו מחלוקת ראשונים כאן, אם חצי שיעור במנחות שבת זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן, מחלוקת. הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום הביא ראיה לדברי הרמב"ם מהתוספתא בסוף פרק ד' של מסכת ביצה. שם התוספתא אומרת, הכותב עוד אחד בספר תורה הוא האורג חוט אחד בבגד, מה הדין? רבי אליעזר מחייב וחכמים פותרים. מה יוצא? שאני בדי חכמים פטור אבל אסור. רואים מפה, הנה ראיה, שחצי שיעור במלאכות שבת פטור אבל אסור. אומר הרב בן ציון, כיוון שכשיש מחלוקת ראשונית ואין לנו מרן, מרן הבית יוסף לא דיבר על זה, בשולחן ערוך לא דיבר על זה, אנחנו הספרדים הולכים בעקבות הרמב״ם. למה? מי היה מרן דאתרא בכל האזור של המזרח התיכון לפני שמרן חיבר את השולחן ערוך, לפני שפשטו הוראותיו של השולחן ערוך והתקבלו עלינו הספרדים? מי היה מרן דאתרא פה? הרמב״ם. הרמב״ם. הוא היה פוסק הלכות של כל האזור של המזרח התיכון. הוא היה מרן דאתרא. אומר הרב בן ציון, אחרי שמרן חיבר את השולחן ערוך וקיבלנו אני להוראות השולחן ערוך, אנחנו ודאי הולכים אחרי פסקי מרן. אבל במקום שאין לנו מרן, אנחנו הספרדים נוהגים ללכת בעקבות פסקי הרמב״ם. ככה קיבלנו עלינו. אם ככה, כיוון שרואים שהרמב״ם סובר שחצי שיעור במלאכות שבת זה איסור דרבנן, אחי מקטינה, כמו דעתו של הרמב״ם. וגם מרן הרב עובדיה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה בימים טובים, הוא גם כן כותב את זה, גם ביביע עומר, וגם בהליכות עולם, וגם בספר מאור ישראל, הרב אומר שנקטינן כדעת הרמב״ם, שחצי שיעור במלאכות שבת, פטור אבל אסור מדרבנן. ככה אנחנו נוקטים להלכה. הפרי מגדים לא פסק ככה. הפרי מגדים כותב, חצי שיעור במלאכות שבת איסור דאורייתא. והמשנה ברורה בגור הלכה הולך בעקבות הפרי מגדים. לכן, כל מקום שהם דנים לגבי חצי שיעור במלאכות שבת, מבחינתם זה נשאר איסור תורה. לא השתנה. תעשה שיעור, תעשה פחות מכשיעור, לא השתנה. הם נוקטים כמו דעת הפרי מגדים וסיעתו, שנקטו כדעת רש"י, המאירי וסיעתם, שחצי שיעור במלאכות שבת זה גם איסור דאורייתא. כמו לגבי אכילה, כמו יום הכיפורים. אבל אנחנו הספרדים נוקטים להלכה, חצי שיעור במלאכות שבת, פטור אבל אסור. מה נפקא מינה? הוא אחד להגיד, מה אכפת? סוף סוף זה חצי שיעור או שיעור שלם. מה פירוש? מה? עכשיו אמרת לי שחצי שיעור זה כמו הרמב"ם, פטור אבל אסור. בסדר? יופי. בא עכשיו אחד ביום שבת, אתה רואה אותו לוקח פלפלים, ולוקח, קוטש אותם ביום שבת. אתה אומר לו, שבת, מה אתה עושה? הוא אומר, נו, ונראה לך שאני כזה בור בארץ? מה אתה צועק סתם? מה אתה? אל תדאג. אני בדקתי כמה זה כגרוגרת, לקחתי חצי. ואני קודש אותו, זה הכל, מה הבעיה? מה אתה נכנס כל כך ללחץ? מה אתה ליבד? מה קרה? הוא צודק? מותר לו? הוא ספרדי, הולך כבר רמב"ם. מותר לו או לא? מה עשו? חצי שעה אני מסביר אותו מה עשו. זה מותר לעצור. אסור מדרבנן. עשה הכל ברוך. סוף סוף זה אסור מדרבנן. אז מה אתה עכשיו אומר לי? מחלוקת, עברים בגדים, מה? אחרי הכל, גם אני בדי הרמב״ם, זה לא מותר. חצי שיעור זה לא מותר. זה פתור, אבל אסור מדרבנן. זה אסור מדרבנן, זה נשאר. והם סוברים לי אסור דאורייתא, אז מה? אבל סוף סוף זה נשאר אסור. זה לא טענה רבותיי. יש הרבה נפקא מינות מזה. למשל, אדם עכשיו בא ביום שבת. הוא אומר לך, תשמע, אני גבש את בית הכנסת, עכשיו התחילו בקשות, לילות ארוכים של החורף עושים בקשות בליל שבת, אנשים באים, אתה יכול להביא אנשים משעה 2-3 בלילה, עד התפילה בנץ, עד קריאת התורה, עד מוסף, לא מביא להם כלום, כלום. הוא אומר, תגיד, מה זה פה? נגב? מה אתה? לא קפה, לא תה, לא שתייה, לא משהו, לא איזה
לתרום משהו, מה? אומר, אני לא מבין, באתם לבקשות או באתם למסעדה? פה לא מסעדה, פה בית כנסת פה. תגידו בקשות. אתה סודק, סכם מסוות. תודה רבה לך, שבת שלום. שבת הבאה הוא יבוא לבד. לבד יעשה בקשות עם עצמו. כמו ערער בערבה יעשה בקשות. מי יבוא לך בבקשה? אנשים קמים באמצע הלילה, לא תיתן להם כוס קפה, שתות שיתעוררו. גם בפרט החזנים. אנשים שרים, מזמרים, מעלים שם, הקדוש ברוך הוא, כוס קפה, לא תן להם, נותנים להם. הוא אומר, תשמע, אבל בלי עין הרע, רואים 200 אנשים, מה אני יכול לעשות? אז הוא שוטף את הכוסות ומכין להם קפה. עכשיו, הוא הולך לשים בכוסות האלה מים חמים. פותח את הברז של המים החמים, שופך על הכוסות. בא אחד, אומר, או, תיזהר. עירוי מקרי ראשון, מבשל כדי קליפה. כל הכוסות האלה, הרגע שטפת אותם, כולם רטובים. אתה פותח עליהם מים רותחים. המים האלה חיים מהברז. אתה יודע שאתה מבשל את המים שנמצאים בתוך הכוס? אתה קל. איך אתה שופך מים חיים על מים חיים אל קלי? אתה מבשל אותם. אומר לו, אתה צודק. מה עכשיו אני אעשה? אומר לו, אתה אחרי שאתה שוטף את הכוסות, תנגב אותם, תיבש אותם, תלטף אותם, ואחרי זה תעשה לאנשים קפה. אז לקראת מוסף אני אביא להם את הסיבוב השני. מה אתה מדבר? בלי עין הרב, 200 אנשים אני אומר לטוף את הכוסות, מי יש לו את מה אנשים ואני נגב אותם? בקושי אני מדביק, אני שוטף אותם, בקושי אני מדביק להכין להם. מה עכשיו אני נגב אותם? אז מה? אתה רוצה לחלל שבת? אז כותב מרן הרב עובדיה, ביבי עומר חלק ד', הוא אומר הרב, כאן, כשאתה פותח את המים החמים על הברז, על הכוס, אתה מתכוון לבשל את המים? אתה, זה, אמרת לשם יחוד לפני שאתה אמרת, מה אתה עושה? הוא אומר הרב, לא מתכוון שום דבר, אני אכין להם כוס קפה, מה אני אכין להם את המים? מה אכפת לי מהמים האלה בכלל אני? הלוואי שלא היו, אני אצריך את המים? מה אני צריך אותם? אז זה פסיק רשי. זה, אתה עושה דבר מותר, אתה ממלא את הכוס במים, אבל מוכרח להיות שהעירוי שלך יבשל את המים. זה פסיק רשע בדאורייתא, או פסיק רשע בדרבנן, זה יהיה תלוי. אין בתוך הכוס כגרוגרת של מים. ואיך אמר, מדובר באיזה גבאי כזה, בא, תלוש מהעולם, הוא משאיר שם כגרוגרת מים, 17 גרם מים הוא משאיר בתוך הכוס? מה, כמה טיפות? זה מה שיש שם. הטיפות האלה זה חצי שיעור. אם נאמר שחצי שיעור במלאכות שבת זה איסור דאורייתא, זה פסיק רשע באיסור דאורייתא, אתה בבעיה. אבל אם נאמר שחצי שיעור זה רק איסור דרבנן, זה פסיק רשע באיסור דרבנן. זה ניחלה או לא ניחלה? לא ניחלה, לא אכפת לי, לא מעניין לי, ולא... על מה שלא היה, מה אני אומר? על מה אני אומר? להפך, הוא אומר, מה, זה מקרר את הכוס. אנשים, אני רוצה שתקבלו קפה חם, חם. זה מקרר אפילו, הוא לא נחלה. אז זה נמצא, זה פסיק רשא, זה לא נחלה, באיסור דרבנן, כי זה חצי שיעור, וגם מחלוקת עם עירוי מבשל כדי קליפה, או עירוי תינוק כמו כלי שני, והוא לא מבשל בכלל. כמה צירופים, אומר הרב, מותר לו, הגבאי יכול לעשות את הכוסות קפה, גם עם הכוסות שטופות, רטובות, ולא יכול עכשיו לנגר אותם אחד, אחד שלא לנגר אותם, יכלה זמן והם לא יכלו, אז ממילא זה מותר. על מה אנחנו מסתמכים? שחצי שיעור זה יסוד הרבנן. זה א' קמינה, לא א' קמינה שעליך לעשות הלכה למעשה, לעשות מלאכה בחצי שיעור. זה אסור, לכול העם זה אסור, לפחות מדרבנן. אבל יצא לנו א' קמינה לגבי דוגמאות של מחלוקות, של צירופים, של צדדים אחרים של כולה, אנחנו נותנים להלכה, כמו שאמרנו, בדעת הרמב"ם, שחצי שיעור זה איסור דרבנן, חצי שיעור ממלאכות שבת, איסור דרבנן, ולכן כשיש עוד צדדים ודברים אחרים שאפשר להקל בהם, סומכים על שיטות הפוסקים שאומרים שאפשר להקל בקעי גוונה. כן. מה שאמרתי כרגע, זה רק בשביל שיש הרבה אנשים. קהל גדול, אבל בבית עדיף להגיד את הפוסקים. גם בפסיק רשא, זה לא נחלה בדרבנן, סוף סוף זה לא יצא מידי מחלוקת. יש כמה מקומות בשולחן ערוך שמרן דן על נדונים של פסיק רשת, זה לא נחלה באיסור דרבנן, ומרן אומר, טוב להיזהר, יש לחוש, ראוי, רואים שמרן חשש לזה, לכן אומר הרב חידה, אם אין לך שום צורך, כמו שאתה אומר, אדם בבית, יש כוס אחת שהרגע שטפו אותה והיא רטובה, יש לו כוס בארון, יבשה כמו הנגב. אז הוא, מה אתה אומר, איזה כוס אני אקח? בא, אני אומר לו, קח את הרטובה. זה מחלוקת,
זה שיטות, זה... שמה אתה אומר את זה? זה פסיק רשב את הרבנה? אני לא אומר מה שאתה אומר. הוא אומר, לא, תלמד הלכה למעשה אש, זה מותר. תעשה, תעשה שאנשים יראו וילמדו. אתה רש קבק, אתה מלמד האנשים הלכה למעשה? מה אתה אומר את עצמך למחלוקות הפוסקים? בשביל מה? יש לך קוס עם אישה, אתה יכול להשתמש בו, בכוח אתה לוקח קוס רטובה? בשביל מה? זה לא טוב שאתה מכניס את עצמו בידיים למחלוקות. אז לכן ודאי, ייקח קוס עם אישה. אבל הבאתי למעלה. זה האדם הזה נמצא קבל בכנסת באמצע הבקשות. איך הוא יכול לנקב 200 קוסות? איך הוא יספי? הוא לא יכול. שמה, סומכים על עיקר הדין, כמו הדוגמה שהבאנו. בסדר? יפה. מי עוד יש לו שאלה, רבותיי? בכבוד. מה שהרב אמר לפני כן, לפי הרב עובדיה, תמיד אנחנו פוסקים לפי הרמב"ן גם במקום שלא ברור מה מרן פסק, או שזה רק חלק מהמידע שפוסקים הספרים? לא, לא. לדעת מרן הרב עובדיה, הוא לא הולך בצורה קבועה אחרי הכלל הזה שאמרנו, לפסוק כמו דעתו של הרמב"ן, כמו שהרב בן ציון סובי, בדבר הזה. הרב עובדיה אומר, כל דבר אתה צריך לבדוק לגופו של עניין. יש לפעמים דברים, שהרמב״ם אומר דבר מסוים, והרבה ראשונים אחרים לא סוברים כמו. ומרן אין, לא גילה דעתו. מרן הרב עובדיה אומר, לך אחרי רוב הראשונים. לא יכול לעד דווקא ללכת אחרי הרמב״ם. תבדוק מה רוב הראשונים, הוא תלך עליהם בעקבותיהם, אחרי רבים דעתו. זו דעתו של מרן הרב עובדיה, לעומת מה שאמרנו בשם הרב בן ציון. בסדר? אז רבותיי, אם אנחנו נסכם את הדברים שלמדנו בשיעורים האחרונים, שמהם התנאים שעל פיהם אנחנו יודעים שאדם עבר ועשה איסור דאורייתא, יש תנאים שבהם הדבר מותר מן התורה ואסור מדרבנן, מוריד את האיסור דאורייתא לאיסור דרבנן. כגון, אם אדם עשה מלאכה בשינוי, הוא לא עשה אותה כדרכה, זה יורד מאיסור תורה לאיסור דרבנן. אם אדם עשה מלאכה שאין צריך לגופה, כלומר, הוא עושה את המלאכה, אבל הוא לא צריך לתכלית שהיה במשכן, זה מחלוקת אמנם, הרמב״ם סובר שמלאכה שאין צריך לגופה חיה, כמו דעת הרבי יהודה, אבל רוב הראשונים, ומרן בסתם, בכמה מקומות לשולחן ערוך, פסקו, כמו דעת רבי שמעון, שמלאכה שאין צריך לגופה, פטור אבל אסור מדרבנן, וכן מקלקל, כשאדם עושה פעולה בדרך של קלקול, זה יורד מאיסור תורה לאיסור דרבנן. גרמה, מה שלמדנו היום, שהוא לא עשה את הפעולה באופן ישיר, הוא עשה את זה בדרך של גרמה, זה גם יורד מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן, וכן אם הוא עשה את המלאכה בשותפות עם אדם אחר, שניים שעשוה, וכל אחד לבד יכול היה לעשות, זה נקרא שם שעשוה, זה יורד מאיסור דאורייתא לאיסור דרבנן. אלה הדברים שמורידים מלאכה מאיסור תורה לאיסור דרבנן. למה נפקא מינה? כמו שאמרנו, כשיש צירופים נוספים של פסיק רשב לא נחלה, או אמירה לגוי, או כל מיני דברים אחרים שיש בהם צדדים לכולה, זה יוצא נפקא מינה אם הוא יעשה בצורה הזאת. דרך אגב, חלק גדול מאוד מהמכשירים שמפעילים אותם בבתי חולים, מפעילים אותם בצורכי ביטחון שלא לגמרי מוגדרים כפיקוח נפש ברור וכיוצא בהם, אז הם מופעלים בדרך של גרמה. למשל, עשו בבתי חולים מפסק גרמה שמדליק את החשמל. מה זה המפסק הזה? מפסק רגיל, אתה לוחץ עליו, איך שאתה לוחץ אתה מדליק את האור. המפסק הזה, אתה לוחץ עליו, לא מדליק. בא אחד אומר, מקולקל, תרגע, תעזוב את זה, עוזב את זה, אחרי חצי דקה נדלק האור, זה גרמה, זה לא מעשה ישר בידיים, זה בדרך של גרמה, למשל דוגמה, זה עשו, או למשל רופאים, רופאים נמצאים בבית, הם מקבלים טלפונים בשבת, עכשיו הרופא הזה לא יודע, יש אנשים לא שומרים תורה מצוות, זה הרופא משפחה שלהם, קצת כואב לו הרגל, הוא קם בבוקר, ישן על הרגל. קם בבוקר, כואב לו הרגל. אומר לאשתו, ברמינן, המחלה תפסה אותו. השם ישמור. מה קרה לך? אתה צעיר, אתה בריא, אומר הרגל הלך. הלך הרגל. אומר לו, הלך, הלך. דוקטור, הלך הרגל שבא. תגידו לו שילך קצת בחדר ויחזור,
יקפל את הרגל וישר שלוש פעמים, תתקשרי אליי פעם שנייה. אומר, תשתבח שמו לעד, תראה איך הקדוש ברוך הוא אותו, הלך, המחלה לך. איך שבא, ככה לך. הוא יודע מה על הרגל, מה קרה? אנשים לא נורמליים. ישר מתקשרים לרופא, עושים לפניקה. עכשיו הרופא לא יודע, יש אנשים, לא מתקשרים, הוא שבת, מה זה שבא? אבל הוא רואה, תשמע, ילד קטן, חודה, 40 חום, כל הלילה, לא יורד לו החום. הוא לא יודע, אתה טוב, מה עושה את זה? הוא יצא לראות לבית חולים, זה לא צחוק. זה ילד קטן. הוא רוצה לשמוע מהרופא, חבל דעת. עכשיו, זה ודאי, זה ספק בכוח הנפש. מותר להתקשר, מותר לו גם לענות. אבל הרופא לא יודע. מי זה מתקשר בעד הזה? לא יודע. ומה עושה? כל פעם ירים את הטלפון? הטלפון שלו לא מפסיק. מה עשו? עשו להם טלפון גרמה. תראו לו טלפון גרמה. אומרים, לא עונה. אחרי רבע דקה, עונה. וזה, גם כל הצורה של הדיבור זה גרמה, הכל. עשו את זה בצורה כזאת שזה לא יהיה סיבור דיבור הייתה. להוריד את הדרגה של החומרה. גם כשהוא סוגר, זה נסגר מיד. אחרי כמה זמן, זה נסגר. זה כולו עובד בצורה של גרמה. וכן על זה הדרך. עשו כמה טכניקות כאלו, לסלק את היסוד הדאורייתא שלו, אנשים יקשו אחד שלום ביסוד תורה. במצבים בעייתיים, לא בסתם. אדם בא מתקשר לחבר שלו, אומר, תשמע, רוצה להגיד לך חידוש על פרשת שבוע. מה, בשביל זה אתה מתקשר ביום שבת? לך אתה בפרשת שבוע שלך אתה. מה זה הדבר הזה? אומר, אל תכעס, זה טלפון גרמה, בשביל מה קניתי זה אתה חושב? אומר, אתה נהיית דוקטור עכשיו, טוב, מה אתה עושה? אומר, למה, לדוקטור מותר ואני לא? דברי תורה פחד מדוקטור? אתה לא מתבייש. מה זה אתה עושה? שזה עצור. דברים פה, במקרים שיש בעיות. עשו להם את זה בדרך גרמה. הרבה מאוד מכשירים, זה העיקרון המנחה, זה הגרמה שמורים את זה מיסוד דורת היסוד הרבנן. בא מרן הרב אלישיב עליו השלום, ואומר, היי רבותיי, מנורה אדומה, זה לא כזה פשוט. אתה קודם עושה את תחצו אותו גרמה ופתרת את הבעיה? לא פשוט בכלל. למה? הגמרא במסכת כתובות דף סמך שואלת שאלה. הגמרא אומרת, תגיד לי, מה זה מלאכת זורה שחייב מהתורה? אב מלאכה זורה, מה זה מלאכת זורה? אומרת הגמרא, אחרי שדשו את התבואה, לוקחים את הרחת, מעיפים את החיטים באוויר, החיטה היא כבדה, נופלת, והמוץ עף, וככה נהיה הפרדה בין המוץ לבין החיטים. זה מלאכת זורה. השורש שלו זה בורר. אבל זה מלאכת זורה, ככה. בגלל שהרוח שותפה פה להעיף ולהפריד בין הפסולת לאוכל, זה לא נקרא בורר, זה נקרא זורה. יש שותפות של הרוח. שואלת הגמרא, מה? אם זה ככה, וכל הרעיון פה זה הרוח שהיא שותפה, למה הזורה חייב? שיעיף את זה, יזרע את זה ברוח, שאת ההפרדה, אי ההפרדה, יגיד כן, עוון על הרוח. אני לא עשיתי כלום. הרוח עשה את ההפרדה, עוון על הרוח. למה זורה ורוח מסייעת הוא חייב? לכל היותר, תגיד שזה גרמה. מה הוא עשה? הוא רק העיף את זה למעלה. הוא גרם למלאכה שהייתי פה, הרוח והעיף את זה. גרמה, אמרנו עכשיו. מלאכה הוא די אסור, רק גרמה שרי. גרמה לא חייב, אתה אומר, איך הגמרא אומרת חייב, זורה חייב. למה זורה ורוח מסייעת הוא חייב? עונה הגמרא, שאני זורה, שכך דרכו. זה הדרך של עשיית המלאכה. זה הדרך. כמו שזה הדרך, זה לא נקרא גרמה. דבר שכך דרכו, הוא מופקע מגרמה. זה לא נקרא גרמה, זה גרמה עשה בידיים. אומר מרן הרב אלישיב, אם ככה, כשאתה בונה מכשיר, ומעיקרה, צורת התפעול שלו, זה בצורה של גרמה. זה זורה, ורוח מסייעתו. אז נפל פיתה בבירה. כל הרעיון שרצית לעשות אותו, בשביל שהוא יהיה לך מדאורייתא לדרבנן, כיוון שהמכשיר הזה הוא פועל כך, אז זה צורת ההפעלה שלו. זה נהיה זורה ורוח מסייעתו. מה היו החכמים בתקנתם? נפל כל היתר, נפל בבירה. תראו כמה זה מסוכן, רבותיי. לפעמים אדם לומד משהו, אתה אומר לו, בואי, אתה אומר, תגיד, זה גרמה, זה בסדר? אומר לו, בשביל חולים, כן, בסדר. בשביל רופא, זה בסדר. לא כזה פשוט. זה גם צריך להבין מה מוגדר כגרמה. לא כל דבר נהפך להיות גרמה. ולכן, אומר מרן הרב אלישיב עליו השלום, זה לא פשוט לקרוא למכשירים האלה גרמה. אם זה מכשיר שיש לו דרך פעולה רגילה, ואתה משנה לו את המנגנון, הופך אותו לגרמה,
אז יש מקום להגיד זה גרמה, אבל אם אתה בונה טלפון גרמה, יש לו טלפון רגיל וטלפון גרמה, הוא אומר, הטלפון גרמה הוא לא גרמה, הוא טלפון זורה ורוח מסייעתו. הוא אומר, מה זה? אל תקלב, מה זה דיבורים האלה? מה זה זורה מסייעתו? אתה מדבר יפנית? מה אתה מדבר? בשבילך זה יפנית, זה זורה ורוח מסייעתו. זה לא גרמה, זה לא נקרא גרמה. לכן, אתם לא תראו שהרבי אשל נתן הכשר למכשירים האלה. הרב שם עזן מלא וברך, עליו השלום, נתן להם הכשר. איבדל לחיים טובים וארוכים, מרן הרב עובדיה, נתן להם הכשר. הרבי אשל נתן להם הכשר. הרבי אשל אמר, זה לא נקרא גרמה, זה בדעתו, זה לא נקרא גרמה. רק במקרים מאוד מסוימים זה נקרא גרמה. לכן אמרנו, שכשאתה רוצה להסתמך על היתר של גרמה בהלכה, אתה צריך להתייעץ עם תלמיד חכם, עם מורה הוראה. שיבחן את הדבר ויתן לך את הכלים, מתי זה נקרא גם המגז הזה למעשה בידיים. מתי זה דומה לזורה ברוח מסייעתו, ומתי זה דומה לחביות חרס מסביב למדורה, שאגר יבוא האש ותבקע אותם. אז זה נקרא גרמה. לא כל דבר שלא נעשה באופן מיידי, הוא מוגדר כגרמה, לא ככה. יש דברים שזה יהיה לאחר זמן, או זה יהיה בסיוע של דברים אחרים, אבל זה צורת עשיית המלאכה. לא פשוט. קודם כל אני אגב איזה השהיה, אתה אומר שזה נהיה גרמה. זה לא ככה, זה לא כל כך פשוט. צריך לבחון את זה טוב מבחינה הלכתית, מה נקרא גרמה, מה לא נקרא גרמה. ויש לזה המון השלכות, המון המון השלכות של הדברים האלו. בעזרת השם, כשניכנס לגדרים של המלאכות, אני נראה כל מקום ומקום לפי עניינו, איך בודקים את ההגדרה ההלכתית של המעשה שאדם עושה ביום השבת. רבותיי, לפני שאנחנו מסיימים, נעשה פה מי שברך. מי שברך, תמותינו את תשעות זרמת כחל, אלא ירש מה מיצור, את עתיה נירה בת עליזה, שהקדש ברוך שלך לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, תור שעור לישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שברך רבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ובני שלמה, יברך, וישמור וינצור. את מורנו ורבנו רבי עובדיה יוסף בן גורג'יה רבי יעקב חי ומרגלית ותש בו משלח להם רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף מריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנרמים בתור שאר חולי עמו ישראל וכן יהי רצון ונאמר אמן רבי חנניה בן הקשה אומר רצון ותש בו משלח להם רפואה שלמה אז אנא חפץ אמץ לקרוא יגדיל תורה ויעדיל